שלום תלמידים יקרים, שמי יהודה ואני מלמד מדעי החקלאות בבית ספר האזורי חקלאי בעין כרם. בנוסף אני אגרונום ובעבר הדרכתי חקלאים בתחום של גידול צמחים ושל הגנת הצומח. התמחיתי בתחומים של ירקות עלים, תבלינים, גידולים אורגניים וגם גידולים רגילים. היום אנחנו נלמד עכשיו בשיעור שיעור במבוא לחקלאות, כלומר איך החקלאות התפתחה מהמעבר עד היום. ובשביל זה אנחנו נתחיל את השיעור, בואו תצטרפו אליי, נתחיל ללמוד. אוקיי, אנחנו עכשיו רואים שקופית, בשקופית אנחנו רואים שתי תמונות. תמונה אחת של חקלאות מסורתית, היא השמאלית, ותמונה שנייה של חקלאות מודרנית, שהיא חקלאות מאוד מאוד חכמה, שעובדת על חיישנים, על מיכון, על המון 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 טכנולוגיה, ידע וכדומה. היום, עדיין יש חקלאים היום בעולם, שגם בארץ, יש היום חקלאים במקומות מסוימים שמגדלים בשיטה המסורתית. אנחנו יכולים, שאנחנו בדרך כלל מטיילים במקומות מסוימים, באזורים נידחים בעיקר, ביהודה ושומרון, בכפרים של כל מיני ערבים, בדואים, וגם לפעמים חוות אורגניות כאלה ואחרים, שמגדלים בשיטות של החקלאות המסורתית, זה החקלאות הקודמת. בואו נמשיך. מה נלמד היום? היום אנחנו נלמד כמה נושאים. הנושא הראשון זה התפתחות החקלאות המודרנית. אנחנו נלמד איך החקלאות התפתחה, מהתקופה של המהפכה החקלאית. בסדר? יש הרבה נוס גם לפני, אבל אנחנו החלטנו ללמד לפי הסילבוס של בחינת הבגרות. אחרי זה נלמד מה זה מהפכה החקלאית עצמה, מה הכוונה. הכוונה היא ביות וטיפוח, השבחה. איך הדבר נעשה? נדבר על זה ואתם תראו איך שזה עובד. אחרי זה נראה איך המהפכה החקלאית הזאת משפיעה לנו על החיים. על החיים ועל החקלאות ועל התעשייה ועל הרבה דברים שקורים בעולם. נגיע לזה בהמשך. לסיום החלק הראשון ניגע בעיקרון מלטוס, ואת זה אני רוצה להשאיר לשיעור. טוב, יאללה, בואו נתחיל. שנייה, אוקיי. התפתחות החקלאות המודרנית. לפני כ-2.5 מיליון שנה, האוכלוסייה, האנשים חיו בצורה של ציידים לקטים, כלומר לא גידלו, הם פשוט נעו ממקום למקום בשבטים, בחמולות, הם פשוט הלכו למקום מסוים, צעדו, אכלו, נגמר האוכל במקום, כל השבט מתקפל, הוא הולך למקום אחר ושם גם אכלו, גידלו מה שמצאו, צעדו מה שצעדו ולקטו מזון, מה שהם, בדרך כלל הם אכלו מזון בר, הם אכלו כל מיני צמחים שהם מאוד מאוד הצליחו להפיק מהם כל מיני חומרים וכל מיני דברים, וככה אנשים חיו. זה היה המון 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 שנים. עד, אתם רואים שכמו שאמרתי, הקבוצות האלה, הם חיו בקבוצות קטנות, היו צריכים לנדוד ממקום למקום, כי האוכל נגמר במקום הזה, אז צריכים ללכת למקום שיש אוכל, אז הלכו למקומות אחרים. הם, בדרך כלל, הבריאות שלהם הייתה יותר טובה, מכיוון שהם היו טבעיים, הם היו חיו כמו בעלי חיים, שבלבעלי חיים היום, בסך הכל, בטבע הם פחות חולים, כמו שמאשר אנשים שחיים בצורה אחרת. אז הם חיו בצורה כזאת. אבל, לפני כבין 7 ל-12 אלף שנה, קרה משהו. מה הכוונה? שלב מסוים בחיי העולם, היה השתנה, הדברים השתנו בחיים בעולם, כי במקום לנדוד וללכת ממקום למקום, האנשים התחילו להתיישב ביישובי קבע. כלומר, התחילו להקים מושבים, יישובים של פעם, לא של היום, ואז צריך לאכול וצריך לחיות. ולכן, בני האדם למדו לחיות עם זה. מה הכוונה? הם הצליחו לקחת צמחים שהם היו טובים להם, ולביית אותם ולשכלל אותם ולפתח אותם ולגדל אותם. אותו דבר בעלי חיים, לקחו בעלי חיים והתחילו לאלף, לביית, לאלף, זה קצת דומה. התחילו להכשיר קרקעות על ידי ניקוי ודישון, והתחילו ללמוד חקלאות. והתחילו לחרוש, לזרוע, לאסוף את היבול, כאילו התחילו לעבוד בחקלאות בצורה כזאת. הדבר הזה, בוא נראה מה זה אומר לביית. המהפכה החקלאית, הכוונה ביות, טיפוח והשבחה. יש לנו פה בשקופית, אנחנו רואים את החיטה. יש לנו בשקופית למטה, את החיטת הבר, זה החיטה השמאלית, ומצד ימין למטה, את החיטה המודרנית. אנחנו רואים שהחיטה המודרנית היא הרבה יותר, יש בה קרוב ל-48 גרגירים, לעומת חיטת הבר שהיו בה פחות מ-10.
אנחנו רואים גם שבאתר הארכיאולוגי אוהלו 2 שליד הכינרת, אנחנו רואים בחפירות שעשו שם בארכיאולוגיות וכדומה, ראו המון המון תמונות והמון פסלים והמון דברים שראו שגם על חיטת הבר ששם גידלו את החיטה גם כן. בואו נתקדם. אורז, תסתכלו, האורז השמאלי זה האורז הבר. האורז הימני, הצמח הימין, זה האורז המודרני, כלומר, אנחנו לא יודעים בדיוק באסיה איפה בדיוק, אבל בטוח האורז בא מאזור אסיה, מאזור שמה. והיום, גם היום, האורז, אנשים חושבים שחיטה, וזה הדבר הכי, זה הדבר שאנשים הכי הרבה אוכלים וכדומה. היום אנחנו יודעים שאורז זה הדבר שמשמש כמזון העיקרי לחצי מאוכלוסיית העולם. וזה לא היה קורה אם האורז לא היה עובר תהליך כלשהו של טיפוח. בואו נמשיך הלאה, בואו נראה את הצמח הבא. אנחנו רואים צמח צהוב כזה. אם אנחנו הולכים, אנחנו רואים צמחים כאלה צהובים, זה צמח חרדל. צמח החרדל הוא ממשפחת המורכבים. אבל מצמח החרדל על ידי טיפוח גנטי, זה כבר שלב הבא, זה שלב של תכנון וכדומה, הצליחו להוציא את הקרובית, את הברוקולי, את הקייל, את הקולורבי, את הקרוב ניצנים ואת הקרוב הרגיל, קרוב ירוק, קרוב אדום, קרוב לבן, כל הדברים האלה טופחו על ידי אנשים. זה לא, אין בטבע קרובית, אין בטבע קייל, אין בטבע קרוב, אין כזה דבר, יש חרדל. מהחרדל הזה, על ידי טיפוח גנטי, הצליחו לפתח את מה שאנחנו רואים, וזה בעקבות המהפכה החקלאית. בואו נתקדם. אותו דבר גם בבעלי חיים, אנחנו יודעים הכלב, זה אנחנו כולנו מגדלים, הרבה מאיתנו מגדלים כלבים. הכלב הקדמוני שממנו, כלומר החיה שממנה הגיעו הכלבים, זה הזאב. אתם רואים זאב, וממנה פותחו כל מיני גזעים של כלבים שונים, בשביל צרכים שונים. יש מקומות שרצו כלבי צייד, יש מקומות שרצו כלבי שעשוע, יש מקומות שרצו כלבים של, שיעזרו לבילוש ולמשטרה ולצבא ולתקיפה. קיצור, יש פה המון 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 גזעים שפותחו על ידי, וזה כל הדברים האלה נוצרו בעקבות המהפכה החקלאית. אנחנו רואים פה קבר של אישה שמסומן בצד שמאל למטה גור כלבים. אנחנו השיעור של של העצמות לפני 12,000 שנה. כלומר, כבר אז היו כלבים שבויתו, כלומר, לטובת בני האדם, לצרכים השונים של האדם. כמובן, אתם רואים פה את הכלב האסקי הימני, לעומת הכלב השמאלי, שאני לא יודע מה הגזע שלו, בצורה טבעית יכולים להיות דברים טובים, יכולים להיות דברים פחות מוצלחים, ועל ידי ביות הצליחו לביית ולקחת את הכלבים הטובים, ולפתח אותם ולגדל אותם ולשכלל אותם. מה זה לשכלל? לשכלל הכוונה זה להכניס להם גנים או למצוא כלבים שהם מאוד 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 טובים ואותם לגדל ואת הכלבים שפחות טובים לא לגדל. כל הדברים האלה של טיפוח והשבחה זה נושא כבד לשיעור בפני עצמו. אבל בגדול זה מה שעשו. עז, למה אנשים מפתחים עזים בכלל? עז זה החיה הכי פשוטה. קודם כל מביאה לי צמר. עז, כבש. אחרי זה היא מביאה לי בשר, היא מביאה לי חלב. מצד שני, היא אוכלת הכל, היא חיה שקל, בהמה, חיה שקל מאוד לגדל אותה. היא לא מפונקת, היא יכולה לחיות באזורים צריכים. תראו איפה אנשים מגדלים את העיזים האלה, והעז הזה נותנת להם הכל. אם זה בשר, בגדים וחלב ומה שצריך, בסדר? אז כן, גם בפיתוח של עיזים, מהעז הקדמוני, אנשים פיתחו את העיזים לפי הצרכים שלהם, וכל הדברים האלה זה בעקבות המהפכה החקלאית. אנחנו רואים פה תמונה שאנחנו רואים שהפיתוחים האלה קרו מכל העולם. אנחנו רואים בצפון אמריקה, ארטישוק, אוכמניות, אנחנו רואים במזרח ברזיל, שועית ואגוזים וקקאו, מאיפה הגיע לנו כל הקפה והקקאו וכל הדברים האלה? אנחנו רואים במזרח אפריקה, מערב אפריקה, יש לנו אזור ענק בדרום מזרח אסיה, ששם רוב הירקות, חסה, אורז, מלפפון, חציל, גם בעלי חיים כמו עופות, שברים, תאו, כלבים, ברווזים, ברווזים, כל הדברים האלה פותחו ובויתו בכל העולם. אנחנו רואים גם באזור, אם אנחנו רואים באזור הים התיכון, אנחנו רואים שיש שם חסה, זיתים, סלרי, תמר, שום, כלומר, יש לנו מקורות תרבות בכל העולם. אוקיי.
אז דיברנו על המהפכה החקלאית, המהפכה החקלאית שבעקבותיה בני האדם היו צריכים לפתח כל מיני צמחים, גזעים שיתאימו להם, כי האנשים התחילו לחיות במקומות קבועים. אז המעבר, בוא נעשה חזרה, המעבר ליישובי הקבע והפסקת הנדידה, האדם נוצר קשר בין האדם לנחלה שלו. ואז התחילה עלייה משמעותית בקצב הילודה. אנשים פשוט חיו באותו מקום. לראשונה בהיסטוריה, האדם נאלץ לתכנן את עצמו בחיים, מה אני עושה היום, מה אני עושה מחר, כי פתאום הוא לא חי מהיום להיום, הוא חי מהיום לעוד חודש, לעוד שנה ולעוד שנתיים. פתאום אנחנו מגדלים, אז לפעמים יש לנו עודפים, מה אנחנו עושים עם העודפים? או שלא, יש לנו מחסור, מה אנחנו עושים שיש לנו מחסורים? וגם, ברגע שאני מצליח והשכן שלי לא מצליח, לפעמים יש עין הרע, אנשים רוצים, פתאום מסתכלים אחד לשני, הדשא אצל השכן ירוק יותר או לא ירוק יותר, ויש צורך להגן על הטריטוריה, יש קונפליקטים, ואז התחילו לפתח גם את הנושא של שמירה, חברות שמירה ששמרו וכלי נשק וכל הדברים האלה. אוקיי, בואו נראה את הטבלה הבאה. בגרף הבא אנחנו רואים את קצב עלייה באוכלוסיית האדם. תסתכלו, בואו אני אראה לכם פה עם הסמן. התקופה של הצייתים על הקטים הגיעה עד לפה. יש לנו גרף, הגרף מראה את הקצב של את האנשים, את גודל האנשים, וכאן למטה ציר ה-X זה Y, זה הזמן, סליחה. אז מה שאנחנו רואים שכאן, agriculture revolution, כלומר המהפכה החקלאית, הביאה לעלייה, עלייה גדולה מאוד, עלייה מאוד מאוד תלולה, ותראו, בשנים האחרונות, משנת 2000, העלייה היא אפילו יותר גדולה. כלומר, הקצב של העלייה בכמות, ובכמות האוכלוסייה עולה ועולה ועולה ועולה, וצריך לספק לה מזון. צריך לספק לאנשים האלה הרבה אוכל והרבה מזון. ואז התחילו לחשוב מה עושים, איך אפשר לספק לאנשים האלה את כל הדברים האלה. בואו נראה, ואז מה שקרה, קם בן אדם שקוראים לו תומאס מלטוס. תומאס מלטוס, היו עוד אנשים והוא לא היחיד, אבל הוא פרסם ספר. ב-1798 הוא פרסם חיבור, איזו חוברת כזאת, שם הוא כותב, על עיקרון האוכלוסייה. ובו הוא טען, מכיוון שהאוכלוסייה של העולם מכפילה את עצמה כל הזמן בטור הנדסי, כלומר אנחנו רואים את העלייה הגדולה הזאת, זה טור הנדסי, זה כפולות של כפולות של כפולות של כפולות של כפולות, אבל יצור התוצרת החקלאית גדל בקצב ליניארי, כלומר בטור חשבוני, כלומר בטור מאוד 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 אחיד. דרך נראה את הגרף איך שזה עובד. טען מלטוס שנגיע לשלב שיהיה מצב שלא יהיה מספיק אוכל להאכיל את העולם, ואז יהיה רעב ויוביל למלחמות ולמגפות, ואתם יודעים מה שקורה שאין אוכל, אתם ראיתם מה קרה שיש שמועות של מחסור של אוכל לפני חודש, חודשיים, ועד אנשים רצו בתקופת, בגלל השמועות על הקורונה של אין ביצים, אין דברים, ישר רצו והתחילו לרוץ ולקנות אוכל והכל, אבל זה היה בעקבות מקרה ספציפי מאוד מאוד קטן, תחשבו על דברים אחרים הרבה הרבה יותר גדולים בקנה מידה עולמי. בואו נראה את הקצב הגידול האוכלוסייה האנושית. אנחנו רואים שבגרף אנחנו רואים שהעלייה היא בקצב הנדסי. מה הכבוד הנדסי? זה כפולות. זה, נגיד 2 כפול 2 זה 4. 4 כפול 2 זה 8. 8 כפול 4 זה 16. 16 כפול 2 זה 32. כלומר, הקצב הוא בכפולות, ולכן אנחנו רואים את הקפיצה של גידול האוכלוסייה האנושית. אנחנו רואים שלפני, אם בשנת 2000, אנחנו ב-2010 7 ביליון, בשנת 2000 היו לנו 6 ביליון, ובשנת 1500 היה לנו רק חצי ביליון. כלומר, בשנים האחרונות, זה כל הדברים האלה קרו, ולכן צריכים גם לחשוב איך אנחנו יכולים גם לעזור ולתת פתרונות לאנשים האלה שצריכים לאכול. עכשיו צריכים לאכול, זה לא רק לאכול חיטה או אורז. צריכים לאכול גם ויטמינים, מינרלים, שיחיו ושלא יהיה להם מחסורים וכדומה. אוקיי, התיאוריה של מלטוס היא כזאת. יש לנו פה גרף, הציר ה-X למטה, זה ה-time, זה זמן, זה שנים. הציר של ה-Y זה quantity, כלומר, זה הכמות. אנחנו רואים שה-population, כלומר, קצב גידול האוכלוסייה, עולה ועולה ועולה בקצב של כפולות. לעומת קצב ייצור המזון,
עולה ועולה בקצב ליניארי, כלומר קצב מאוד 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 ברור, מאוד אחיד. טור חשבוני, ומה שאנחנו רואים, יש פה נקודה מסוימת, שבנקודה הזאת, שאתם רואים אותה פה, בזמן הזה, נגיד הזמן הזה זה זמן X, בזמן הזה אנחנו רואים שיהיה לנו יותר אנשים ממזון, ואז הוא טען שנגיע למצב, שבמצב הזה לא יהיה לנו אפשרות לאכול, ויהיה את כל הדברים שאנחנו, כל מה שדיברנו. זה התיאוריה של מלטוס. עכשיו בואו נראה מה אתם חושבים. שאלה, האם התחזית של מלטוס התגשמה? האם הדברים האלה באמת, כאילו הוא הגיוני, הוא היה בן אדם, והוא מייצג המון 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 אנשים, הוא היה פרופסור בבריטניה, והרבה אנשים חשבו ככה ונכנסו ללחץ וכדומה. האם התחזית שלו התגשמה? מה אתם אומרים? יש לכם עכשיו אפשרות להצביע, ואחרי זה נסביר את זה. מה אתם חושבים? מי שחושב שכן, תכנסו בבקשה, תצלמו את הקוד הזה, ואז תגידו, אם לדעתכם כן, ואחרי זה תסבירו לעצמכם למה כן, או אם התחזית לא התגשמה, ותסבירו לעצמכם גם למה לא. אוקיי, בואו נתחיל. אוקיי, אנחנו עשינו את השקופית הזאת, והבאנו את זה לפני תלמידים, ואנחנו רואים שרוב התלמידים הצביעו לא. כלומר, התחזית של מלטוס לא התגשמה. כלומר, אנחנו לא רואים פה מלחמות על אוכל. אנחנו לא רואים פה את הרעב העולמי הזה. וגם אם יש פה ושם פיקים של רעב, אנחנו מצליחים להתמודד עם זה על ידי כל מיני שיטות כאלה ואחרים, תדעו לכם. אוקיי, מתנדב של מלטוס טענו שמשבר המזון יימנע באמצעות טכנולוגיה, ואז התחילה המהפכה הירוקה. המהפכה הירוקה זה הפתרון לבעיה של מלטוס. בואו נראה מה זה המהפכה הירוקה. טוב, בואו אני אסביר לכם מה זה המהפכה הירוקה בשביל שתבינו במה מדובר. במהפכה הירוקה השתמשו בשלוש רגליים. שלוש רגליים עיקריים. רגל ראשון זה טכנולוגיה מתקדמת. כלומר, כל החקלאות המדייקת, חיישנים, מיכון, קונביים, טרקטורים, כל הדברים שקשורים לטכנולוגיה. הכניסו המון המון טכנולוגיה. זה רגל אחת. הרגל השנייה זה תחום של כימיה. כימיה זה חומרי הדברה לריסוס נגד מזקים ומחלות, ודשנים כימיים, הדשנים הצליחו לתת בוסטר ולהצמיח את הגידולים ברמה מאוד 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 גבוהה. הרגל השלישית של המהפכה הירוקה היא, אמרנו טכנולוגיה, אמרנו כימיה, וכמובן גנטיקה, טיפוח והשבחה. על ידי גנטיקה קלאסית, על ידי הנדסה גנטית גם, שהגיעה אחר כך, הרבה יותר אחר כך, הצליחו לתת זנים של צמחים שהם לא רגישים למחלות, שהם עמידים בפני מזיקים, שמצליחים לגדול בכל תנאי מזג האוויר, כלומר הם נותנים להם יכולות מסוימות לגדול בצורה מאוד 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 טובה. כן, ובנקודה הזאת אני רוצה לסכם את החלק הראשון של השיעור שלנו, וכן אני רוצה בחלק השני לפרט את כל מה זה מהפכה הירוקה, את כל הפרטים שאמרנו, את שלושת הרגליים, הרגל של טיפוח והשבחה גנטיקה, רגל של כימיה, שזה, אמרנו שזה דישון והדברה, ואת הרגל של המיכון, הנושא של טכנולוגיה מתקדמת. אז כל הדברים האלה, אנחנו נלמד את זה בעזרת השם בחלק השני. יש לכם פה משימה. במשימה שאתם תקבלו עכשיו לחלק הראשון, מה היה האסון אותו חזה תומאס מלטוס? בתשובתך, הכנס את המושגים הבאים, טור הנדסי וטור חשבוני. אתם זוכרים את הגרף. אחד מהם היה טור הנדסי ואחד מהם היה טור חשבוני. תחשבו על זה. החלק השני זה מה שהסברנו עכשיו, ונסביר את זה יותר בחלק השני. מהם המאפיינים העיקריים של המהפכה החקלאית? המהפכה החקלאית, ומה הביא להתפתחות מהפכה זו, בסדר? מה שאמרנו עכשיו זה בדיוק המאפיינים. שיהיה לכם בהצלחה ובעזרת השם נתראה בחלק הבא.
שלום תלמידים יקרים, חזרנו לחלק השני של השיעור בנושא של מבוא לחקלאות. טוב, בואו נראה מה אנחנו נלמד היום בחלק השני של השיעור. סיימנו את החלק הראשון בנושא של המהפכה הירוקה, והיום נראה איך המהפכה הירוקה השפיעה על העולם החקלאי ועל כל העולם בכלל, כי אנחנו יודעים שהחקלאות זה הבסיס שעליו יש את כל הדברים בעולם. ולא ניכנס לזה עכשיו, כי זה שיעור אחר. נלמד מה זה נאו-מלטואיזם. למדנו בשיעור הראשון על מלטוס, ומה שקורה אחר כך. נגיע לזה ונלמד את זה. אחרי זה נראה כל מיני פתרונות לנאו-מלטואיזם שצצים היום, ונראה מה זה חקלאות העתיד, לשם אנחנו שואפים. ויש לנו דוגמאות בעולם שכן מיישמים את הדברים האלה, ויש הצלחות לא מעטות שבחקלאות הזאת, וזה הכיוון של העתיד, של החקלאות, של כל מה שקורה בתחום. אז יאללה, בואו איתי נגיע, נתחיל במסע הזה. יאללה, קדימה. אז החלק הראשון זה המהפכה הירוקה והשפעותיה. דיברנו מה זה מהפכה הירוקה בסוף השיעור הראשון. דיברנו שהיה איזה מהפכה שהביאה לתנובה אדירה של מזון. כלומר, זה שילש והכפיל פי כמה וכמה את כמות ואיכות המזון. כל מה שמלטוס אמר שיש משבר עולמי ויהיה רעב, פשוט לא התממש. אמרנו שהמהפכה הירוקה הזאת נשענה על שלוש עקרונות. עיקרון אחד, שימוש בזנים חקלאים מניבים במיוחד. הזנים האלו פותחו על ידי טיפוח והשבחה של גנטיקה. העיקרון השני זה שימוש אינטנסיבי בחומרי דשן וחומרי הדברה, שזה כבר הדבר שעשה לנו כבר... כבר היום אנחנו רואים קצת השפעות לא כל כך טובות שזה קורה לנו. אבל אנחנו צריכים להבין שבלי זה לא היה קורה שום דבר. היה מאוד, לא היה לנו מזון, לא היה לנו איכות, לא היה לנו כלום. השיטה השלישית זה המיכון, כלומר על ידי טכנולוגיה, שיטות אגרסיביות לעיבוד של הקרקע, על ידי כל מיני מחרשות, טרקטורים, כלים כאלה ואחרים שאנחנו יכולים לאבד ולסדר ולחטא וקיצור אלף ואחת דברים של מכונות שעובדים איתם בטיפול בקרקע. אגב, לא רק בקרקע, גם אחרי זה בקציר, בקטיף, אחרי זה בשיווק והאיכות אחר כך, כל הדברים האלה נעשו בעקבות המהפכה הירוקה. בואו ניכנס לזה. המהפכה הירוקה, אמרנו בו, טיפוח והשבחה, גנטיקה, אנחנו רואים מצד שמאל זנים שונים של עגבניות, גדלים שונים, צבעים שונים, טעמים שונים, חיי מדף. יש עגבנייה שמחזיקה חודש, יש עגבנייה שהצליחו להחזיק אותה בפקולטה לחקלאות ברחובות, שאני למדתי שם, הצליחו להחזיק אותה במשך חצי שנה ויותר, על ידי ניסוי של גנטיקה וכדומה. לא ניכנס לזה עכשיו, אבל תראו שאפשר לעשות הכל. דיברנו על החומרים הכימיים, הזנה והדברה, שזה הרגל השנייה של המהפכה הירוקה. דיברנו על טכנולוגיה מתקדמת, שזה הרגל השלישית. בואו נראה איך זה מתבטא. יש לנו פה דוגמה של דוקטור נורמן בורלוג, שהוא היה אגרונום, שעבד על זני חיטה, ומקסיקו הייתה בעבר מדינה שהיה בה רעב המוני. והוא הצליח על ידי טיפוח של זנים איכותיים, טובים, טעימים, חזקים, להכפיל את יבולי החיטה, גם באצלו וגם במקומות אחרים, כמו הודו ופקיסטן. הוא הצליח להציל כמיליארד איש בשנות ה-60 מרעב עולמי. הוא קיבל על זה גם פרס נובל לשלום ב-1970. אז תראו איך הדברים מתקדמים. בואו נתקדם. בגרף שאנחנו רואים פה, אנחנו רואים פה עלייה, למטה זה שנים, אנחנו רואים, זה גרף יחסית מעודכן עד שנת 2010, אנחנו רואים שתי קווים, קו אדום וקו כחול. קו אדום זה אומר כמות השטחים, הקרקע המעובדת. כלומר, אנחנו רואים שבמשך השנים לא הייתה לנו עלייה בכמות הקרקע. אם היה לנו נגיד 100 דונם, אז היה לנו טיפה 110, 120, לא היה לנו עלייה של מאות דונמים, לא היה לנו, השטחים נשארו על אותם שטחים. אבל מה קרה ליצור המזון, כמות האוכל, בטונות, כמה יצא? אנחנו רואים שעל אותו קרקע הצליחו במשך השנים להפיק יותר ויותר ויותר יבולים. כלומר, כמות היבול פר שטח עלה ברמה מאוד מאוד גבוהה. כלומר, אם בשטח אחד הצלחנו לפני כמה שנים, בשנות 1960, לגדל נגיד 50 טון, היום אנחנו יכולים לגדל פי כמה וכמה על אותו שטח.
תחשבו, וכל זה בישבק בעקבות המהפכה הירוקה הזאת. אנחנו רואים פה גם עוד דבר, עודו בשנות ה-60 הייתה מדינה כושלת, הייתה מדינה שרב או המוני, אנשים מתו כמו זבובים. הצליחו על באמצעות פיתוח של טכנולוגיה, כלומר מערכות השקיה, הצליחו על ידי חומרי הדברה ודשן, הצליחו להכפיל פי 10 את תנובת האורז במדינה. אנחנו רואים בגרף איך שבשנות 1950 היה 20,000 טון אורז, ובשנת 1990 היה כמעט 75 טון אורז. אתם רואים את הכמות, אותו דבר גם בווייט, ווייט זה חיטה. גם בחיטה אנחנו רואים באמצעות המהפכה הירוקה, הצליחו להגדיל ולהכפיל ולשלש פי 10 את תנובת האורז באותה מדינה. עוד גרף של, זה בארצות הברית דווקא, כאילו מדינה מפותחת והכל, אותו עיקרון. הקו האדום זה האדמה, כמות האדמות לחקלאות לא גדלה, הפוך. היא הלכה בהרבה מקומות, היא הלכה וגם בירדה. אבל אנחנו רואים שמשנת 1930-40 זינוק בכמות של התירס. כלומר, הצליחו לגדל כמויות אדירות של תירס על אותו קרקע, על אותו כמות בעקבות, מה שאמרנו, המהפכה הירוקה. אז בוא נראה, זה טוב או לא טוב? זה סך הכל הצלחנו, אנחנו היום הולכים ורואים שיש לנו שפע. אני אגיד לכם, גם בארץ, שהקימו את המדינה, אחוז החקלאים בארץ היה קרוב ל-60%. ובקום המדינה, שנות ה-50, שנות ה-60, לא הצליחו לספיק לגדל את כמות, שרצו לגדל. היה מחסורים. אנשים היו הולכים לסופרים או לחנויות של הירקות, ולא תמיד היה סחורה. לפעמים היה יותר, לפעמים פחות. הזקנים שבינינו יודעים שהיו ירקות של קיץ והיו ירקות של חורף. היום יש לנו פחות מ-2% חקלאים. אמרנו מ-60% לפני 72 שנה, היה יום העצמאות לא מזמן. היום יש לנו פחות מ-2%, ותראו כמה יחבול, כמה איכות. אין לנו כזה דבר, אנחנו נכנסים שפע של פירות וירקות, ואנחנו לא רק עושים את זה לעצמנו. מה שאתם רואים בסופרים זה כלום, לעומת מה שמייצאים למדינות אחרות. תראו איזה שפע, איזה ברכה. אז כל זה בעקבות המהפכה הירוקה שדיברנו. אז אם זה כל כך טוב, אנחנו צריכים אבל לחשוב על כמה דברים. בוא נקרא. המזון היה, הוא תלוי במשאבים מתכלים. משאבים מתכלים, הכוונה זה דישון, חומרי הדברה, וקרקע, מים, כל הדברים האלה זה דברים, מים הולכים ונגמרים או שלא נגמרים, זה תלוי בהרבה דברים, טכנולוגיות וכדומה. קרקע גם, הקרקע הולכת ונהיית פחות פחות טובה. השימוש בדשנים וחומרי הדברה, אז זה טוב עד גבול מסוים, כי ברמה מסוימת, לא שזה, אני לא מדבר על הסכנה שזה עושה, החרקים והמזיקים מגדלים עמידות, מפתחים עמידות לחומרים האלה, ואז החומרים לא שווים כלום. בוא נחשוב על ילדים שלוקחים נגיד רטלין. בשלב כלשהו, הרטלין לא עובד עליהם, ואז הם הולכים לרופא, ומה הרופא עושה? הרופא עושה שתי דברים, או שהוא מחליף את התרופה, או שהוא מגדיל את המינון. והוא מגדיל את המינון, על גבול מסוים. אותו דבר החומרי הדברה. מגדילים את המינון, מחליפים חומרי הדברה, והדברים האלה בסופו של דבר הם לא יעילים. היום מפתחים חומרי הדברה חדשים כל הזמן, בשביל שלא יפתחו עמידות. כן, אז גם אנחנו רוצים שלא יזהמו את הסביבה, אז הפגיעה באיכות הסביבה זה הדבר העיקרי, הנזק העיקרי שנגרם לנו בעקבות המהפכה הירוקה. בואו נראה, ולדבר הזה אנחנו קוראים נאו-מלטואיזם. אם המלטוס בעקבותיו, המהפכה הירוקה, גרמה לנו לכל כך דברים טובים, אז בואו נראה מה קרה בעקבות זה. בואו נקרא. השימוש בדשנים וחומרי הדברה יביא להפרת המאזן האקולוגי שבעקבותיו צפוי מחסור כלכלי של קרקע פוריה. הקרקעות כבר מאוד מאוד מזוהמות. מים מתוקים, כל מי התאום שלנו פשוט מלוכים או מזוהמים. חומרי הגלם, כל הדברים גם כן, החומרים האלה. נוסיף לזה גם את כל התחבורה והתעשייה וכל הדברים האלה, אפקט החממה, קיצור, כל הדברים האלה של המהפכה הירוקה והמהפכה התעשייתית שבעקבותה, לא דיברנו על זה, כי אנחנו מדברים על חקלאות, אבל במקביל למהפכה הירוקה הזאת, היה את המהפכה התעשייתית, שהמון המון תעשייה נכנסה. וגם הדברים האלה תרמו, גם המהפכה הירוקה וגם המהפכה התעשייתית גרמו לזיום של הרבה דברים, מקורות מים, קרקעות, בחומרים רעילים. בואו נמשיך.
האפקט הזה הוא יכול לגרום לעוד בצורות, ויכול לגרום להרבה שהקרקעות לא יהיה, ואז יהיה לנו עוד פעם בעיות של מים, בעיות של קרקע, בעיות של איכות סביבה, והדבר הזה, יחד עם הגידול, והגידול האוכלוסייה ממשיך. אז מצד שני, כל הדבר הזה גורם לירידה בכמות המזון. מצד שני, כמות האוכלוסייה, אמרנו שהוא עולה. ולכן, החשש הוא שיתגברו, יגיע לעוד פעם יהיה רעב, עוד פעם יהיה אנשים, ולא יהיה מספיק מזון להאכיל אותם, מכיוון שיש לנו חסרונות שנגרמות בעקבות המהפכה הזאת. מה האתגר? מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו עכשיו עוברים לחלק הבא של חקלאות העתיד. אנחנו צריכים להפיק מזון, הרבה מזון, ומזון איכותי, להמון אנשים. אבל אנחנו מצד שני, אנחנו צריכים לחשוב על הצד השני. אנחנו צריכים לחשוב לא לפגוע באיכות הסביבה. אנחנו צריכים לא לפגוע בקרקע, לא לפגוע במים, לגדל בצורה חכמה, יבול טוב, איכותי ומסחרי, ברמה טובה מצד שני, אבל לא לפגוע בקרקע או במים. איך אנחנו עושים את זה? בואו נראה קדימה. אנחנו עושים את זה באמצעות כל מיני דברים. הדבר הראשון, אנחנו צריכים לפתח טכנולוגיות שהם יצליחו להוזיל לנו את הגידול. מצד שני, שיהיה לנו פחות כוח אדם, שימוש בחקלאות מתקדמת, שימוש בחיישנים, שתכף נראה איך זה עובד. אנחנו צריכים גם להעביר גנים טובים שהצמחים, שנוכל לגדל, צמחים שיתנו לנו כמות ואיכות מאוד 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 גבוהה ומאוד טובה ומאוד מזינה. אם פעם דיברו על לגדל כמות של עגבנייה, היום צריכים, מכניסים תוספי מזון, מוסיפים בריאות, מוסיפים כל מיני תכונות כאלה ואחרים שאפשר להוסיף לפירות ולירקות שלנו. זה מה שמדובר. והדבר הכי חשוב לדעתי בנוסף, מעבר לחקלאות בת קיימה, כלומר שמירה על איכות הסביבה. אני לא אומר לו להשתמש בחומרי הדברה, אני לא אומר לו להשתמש בדשנים, כי אי אפשר בלעדיהם להאכיל את כל העולם. אם אנחנו מגדלים בגידול אורגני קטן, ואנחנו רוצים, יש לנו אפשרות לגדל כמה שאנחנו מגדלים, זה בסדר, אבל אם אני רוצה, אני חושב ברמה העולמית, החקלאות האורגנית, החקלאות שלא משתמשת בדשנים חימים ובחומרי הדברה חימית, לא מצליחה לספק את כל העולם, בסדר? נכון לעכשיו, אולי בעתיד לא יודעים מה יהיה. לכן אנחנו צריכים לחשוב איך לגדל בצורה חכמה, להשתמש בחומרי הדברה, אבל איזה חומרי הדברה? יש חומרי הדברה שהם טובים ופחות מזיקים, וחומרי הדברה שמעיפים אותם החוצה, כמו כל הזרחנים האורגניים שמשרד הבריאות הוציא החוצה. להשתמש בדשנים, אבל בדשנים שלא מזיקים למי תהום, כלומר לפתח חומרים חדשים שהם כל כך, שהם יצטדרו עם הקטע של שימור הסביבה. כמובן, לגדל גם בכל מקום. אם יש לנו בעיות של קרקעות, לגדל על גגות, לגדל על קירות, לגדל בגינות הקהילתיות, לגדל במקומות כאלה שאנחנו יכולים, גם זה ייתן לנו המון המון כיף, וזה גם ייתן לנו גם סחורה טריה, וזה גם יחסוך המון כסף, ופחות חומרי הדברה, כי זה גידול עצמי. כל אחד שיגדל לעצמו אם הוא יכול, וזה קורה. היום יש המון נהירה לדבר הזה. אוקיי, מקורות אנרגיה מתחדשים, שימוש ישיר באנרגיית השמש והפקת אנרגיה מפסולת, כלומר אנחנו משתדלים להשתמש באנרגיות מתחדשות כדי לא לזהם את הסביבה, כי האנרגיות שלנו זה בנוי על גז, בנוי בעיקר על סולר ומזות, חשמל, הדברים האלה מזהמים, אנחנו צריכים להשתמש, זה לאו דווקא בחקלאות, זה גם בתעשייה רגילה. כמובן מחזור מים, אם אני משתמש במים ודשן וזה יורד למי התהום, אז קודם כל בזבזתי מים ודשן. דבר שני, זה מזהם את מי התהום. אם אני לוקח את המים האלה, משתמש בהם שוב, ממחזר אותם, אני עושה להם בדיקות, בודק את הרמה של הנוטריאנטים. נוטריאנטים זה כמות הדשן, חומרי דישון. בודק את כל המינרלים שיש בהם, ומה שחסר אני מוסיף וכדומה. ואם הם מים טובים, אני יכול להשתמש בהם. אגב, אם המים הם פחות טובים, נגיד לגידול הזה, תמיד אני יכול לשפוך אותם על הדשא או על העצים בחורשה. להם, כל הדברים שגדלים בצורה כזאת, זה לא עזיק. ואנחנו רק עוזרים להם על ידי מחזור וכדומה. בנושא של הנדסה גנטית, אני רוצה להראות לכם בטבלה הבאה, מה עשו עד היום? עגבניות בחורף, הן מאוד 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 היו רגישות לקור. הכניסו להם עמידות לקרה. עמידות לקרה, הכוונה שהם יכולים לגדול בחורף. איך עשו את זה? לקחו גן שנמצא בדגים שחיים בקוטב, את הגן הזה הכניסו לעגבנייה, ולכן העגבנייה היום יכולה לגדול בחורף. תירס. התירס עצמו
הוא היה מאוד, מאוד בעייתי, כי החרקים מאוד אהבו אותו, ולא נשארו תרסים, קלחי תירס. על ידי חיידקים מסוימים, החדירו חיידק שלא מזיק לבני אדם, החדירו את זה לתירס, ושהבעלי חיים אכלו את התירס, החיידק נכנס להם לתוך הקיבה, רעל קיבה שהיה הורג אותם. כלומר, לא צריך לרסס את התירס נגד, וכי בתוך התירס עצמו יש את הפתרון. יש את החיידק הזה, שהחיידק הזה לא מזיק לנו, אבל הוא מזיק לחרקים שאוכלים את התירס. האורז גם כן, אנחנו מצליחים להגדיל את האורך הכמותי שלו, גם אפונה, אנחנו יכולים לתת להם יותר חלבונים, יותר ויטמינים, על ידי כל מיני דברים כאלה ואחרים. אוקיי. בהנדסה גנטית אנחנו רואים פה תמונה של ילדה באפריקה עם עיניים בוערות. מה זה קרה? אנחנו יודעים שבמדינות רבות בעולם, בעיקר באפריקה ובאסיה, קיים מחסור בויטמין A עקב תזונה לקויה. המחסור בויטמין A הזה הוא פוגע, לא רק שהוא בעיניים, הוא פוגע גם בכל הגוף, במערכת החיסון וכדומה. על ידי הכנסת הויטמין C, הויטמין A, סליחה, הבטא קרוטן הזה לתוך האורז, האורז נהיה צהוב. עכשיו, זה לא קורקום או כמון ששמים באוכל ואז הוא נהיה צהוב, וואלה, יש לנו אורז צהוב. לא, האורז גדל בצורה כזאת, ובאמצעות שהחדירו את הגן הזה לויטמין A, הדברים האלה נתנו המון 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 ברכה של ילדים ושל אנשים שהם יוכלו להיות יותר מחוסנים ולחיות בצורה טובה. חקלאות מדייקת, אנחנו רואים פה חיישנים. יש לנו יכולת על ידי מצלמות מאוד משוכללות לבדוק כל מיני דברים. אנחנו יכולים לבדוק על ידי אורחי גל שונים, על ידי רחפנים, ופעם עשו את זה על ידי לוויינים, לבדוק כל מיני דברים, ובואו נראה מה אפשר לבדוק. יש לנו חיישנים, על ידי חיישנים של מצלמות, שהם מראים לנו את אורחי הגל שחוזרים לנו מהעלים, מהקרקע, מהמים, ועל ידי זה אפשר לפתח אותם לכל מיני דברים. הדוגמה, זה התמונה הבאה. על ידי החזרה של כל מיני עלים, עלים שהם בצבעים שונים וכדומה, יש לנו מצלמה שמזהה לנו מזיקים. למשל, אם ממפה לנו את השטח לפי צבעים, כל צבע, זה יכול להיות מזיק או מחלה או כל דבר אחר שאנחנו בוחרים. בדוגמה שלנו, ID11, המזיק קוראים לו קנימה, רמת הנגיעות, הוא אומר רמת הנגיעות רמה 4, כלומר מ-1 עד 10, כלומר זה רמה, עדיין אתה יכול לטפל, למצב הוא לא קטסטרופלי, אבל תטפל. תאריך גילוי והמלצות, הוא נותן לנו המלצות, במה לרסס, איך לרסס וכדומה. אז אנחנו רואים שהמצלמות האלה, על ידי אורחי גל וכדומה, אפשר לזהות איפה יש קנימות ומה הנזק ואיך לטפל. כלומר, זה הכוונה לחשוב קדימה. עוד דבר, אנחנו רואים שהעצים מדברים ביניהם בין וי-פיי כזה, משדרים אחד לשני כל מיני דברים. מה זה משדרים אחד לשני כל מיני דברים? יש חיישנים על הפירות, אנחנו רואים פה עגבניות שמודדים את כמות המים, טמפרטורה, לחות, וכל הדברים האלה עוברים למחשבים, ובמחשבים אנחנו עושים את כל האוניברסיטה ולומדים והכל ומפתחים הנחיות חדשות למגדלים. זה מאוד מאוד חשוב. אמרנו מעבר לחקלאות מקיימת, חקלאות בת קיימה, זה דבר מאוד מאוד חשוב לא לפגוע בסביבה. אמרנו בחקלאות בת קיימה אפשר לגדל גם בבית, אנחנו רואים פה מפעלים שמגדלים צמחים, אנחנו רואים מצד ימין בניין ביפן שמגדלים במרפסות. יש לנו מצד שמאל מפעל שמגדלים בו בצורה של מגשים. וחקלאות העתיד, אם הדבר הזה בכלל ריאלי, הדבר הזה שייך לטפל בו, שייך בכלל להתעסק לדבר הזה, יש כאלה שיגידו, אתה חי ב... אתה לא חי, אתה חי ב... לא יודע, בחלל, זה לא קיים. אז תראו, בהולנד יש מתחמים שגדלים בצורה כזאת. כל המים עוברים סינון ועוברים בדיקות. כל הזנים הם זנים שהם מאוד מאוד ייחודיים. הדשנים זה דשנים מאוד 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 פחות פוגעים בסביבה. משתמשים גם באמצעות של הדברה, בחלבונים מסוימים לאכילת בעלי חיים, כלומר להפיק, משתדלים לי, בקיצור, משתדלים להיכנס לכל הדברים האלה בצורה חכמה וכדומה. בהולנד אנחנו רואים את החממות, יש לנו זה, זה ארץ של מלא מלא חקלאות ומלא חממות. גם בתחום של לולים, אנחנו רואים לולים בקומות שעובדים על רובוטים. רובוטים, שלושה אנשים בתוך לול של, שמשתלט על שטח עצום. ואנחנו רואים גם שימוש בתאורות לד חסכוניות, בעלות, אורחי גל מדויקות, שלכל צמח יש את האור המתאים לו. וכדומה, אם זה עובד, אז תראו, הולנד מובילה בעולם בייצוא עגבניות, תפוחי אדמה ובצל. היא היצואנית השנייה בעולם של ירקות. הפחתת השימוש במים ב-90%. אין שימוש בהדברה כימית יותר.
והפחתת האנטיביוטיקה ב-60% בחיות המשק. כלומר, הדבר הזה, תגידו אתם אם אפשר. ואם אפשר, זה לא פשוט. צריכים להיכנס לזה בצורה חכמה. זה מצריך הרבה הרבה עזרה תקציבית. הדברים האלה לא זולים. אבל אם רוצים להתקדם ורוצים להמשיך בצורה כזאת, אז זה הדרך. יש לכם פה משימה שתעשו אותה אחרי זה. והיא מסכמת את כל מה שאמרנו במשך השיעור. אני מקווה מאוד שנהניתם בשיעור. מאחל לכם בהצלחה והמשך יום טוב.